לעשות לפי ההוראות שאני אומר. בסדר? בהתחלה אנחנו ננסה לתלות ברכיים. אני רוצה שהפעם תצליחי כבר. בלי תירוצים. אני יודעת מי הכי מרוצה מכל הסיפור הזה. קולה. ולהרים רגליים, לתלות ברכיים. קדימה, קדימה, קדימה. תסתכלי למעלה, חכי לפקודה שלי. עכשיו להרים, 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 להרים. נו, תכניסי אותם. עכשיו להרים, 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 להרים. כל הכבוד! חכי ככה. חכי ככה מנוסף. אוקיי, ולעזוב ידיים. ולעזוב ידיים. מריאנו, יאללה. אל תדאגי, השאלה תשת למטה. אוקיי. ולהוריד רגליים חזרה. מצוין. כל הכבוד! לא רוצה לנסות? אוקיי, כשאני אומר איפה, תותפת ידיים. איזה מתוקה זאת. היי, הצליחה לתלות ברכיים. כל הכבוד! בראבו! למה לא עשיתי את זה?